שלום, זה פרשת קדושים, והמדרש שואל שאלה שאנו שולחו לישיבה, לא שואלים את השאלה הזה, מפני שאנחנו כבר למדנו בכיתה ג' אז לא שואלים את השאלה הזה. השאלה הזה, מדוע התחיל השם עם גן? מדוע היה גן, גן עדן? כן, כתוב, והיית השם אלוקים גן בעדן מקדם. למה גן? אתה יכול להגיד לי שהי, אדם היה צמחני, ואיזה מקום יותר טוב בסופר, אצל יפקעו כל הפירות והירקות, זה המקום הכי טוב. אבל המדרש באמת אומר תשובה אחרת, וזה מתחיל עם הדריאן. הדריאן לא היה כל כך טוב ליהודים, הוא בנה מקום עבודה זרה במקום המקדש, אבל כתוב פה שהדריאן היה בדרך לעשות איזו מלחמה לשלוש שנים, אבל הוא ראה איזה יהודי ומאוד זקן, והוא היה נוטה קרן, והיה שואל אותו, למה? למה אתה עושה את זה? והוא אמר, אם אני, אולי אני אזכה לאכול את זה, אולי ילדים שלי. אז אחר כך כאשר הדריאן חזר אחרי שלושה שנים, אותו זקן ראה אותו ושולח לו סל עם הפירות, זה היה תאנים, והוא אמר, אתה רואה? כן, היה לי הזכות לאכול מהם, ואני רוצה שאתם, את גם כן, תענה מזה. והוא, הדריאן, לקח את זה ושולח את הסל בחזרה, עם זהב. אז כנראה הוא למד משהו מהזקן הזה, שיש משהו לחשוב על העתיד. אז צריכים לחשוב עד עכשיו, לפני שהוא למד את זה, מה הרומאים עשו מלחמות בכל העולם, למה? בשביל העתיד שרום יהיה מדינה חזק, או רק בפני הכוח. והכסף וכל הדברים עכשיו, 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 לא אכפת להם מה יהיה בעתיד. אוקיי, אז אחר כל זה, אז המדרש אומר שהשם כביכול אומר שאתה צריך ללמוד ממני. אני אקרא בדיוק מה שקרה. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, לימדו ממני, כביכול אני צריך שנאמר, ויית השם אלוקים גן בעדן מקדם? אני צריך את הגן, אני צריך את הפירות? לא. אני רוצה שהגן יהיה משהו שכל אחד, כל העולם ילמוד מזה, שכל העולם כמו גן, אנחנו צריכים לצרף יחד, לשמור על הגן, וגם כן לעבוד את הגן לא רק בשביל לנו, אבל גם בשביל הדור הבא. זה מה שהשם רצה שנלמוד מזה, וזה הסיבה שהוא התחיל עם גן. שבת שלום.